באירוע החשוב והקדוש הזה מביטים עלינו מלמעלה ומאושרים בעובדה שבחרו להנציח אותם גם באמצעות הכנסת ספר תורה, הספר הקדוש ביותר לעם היהודי, כאן בבית הכנסת, בסמיכות לבית שמנציח את הבנים שלנו. ספר תורה זה הוא אחד מ-75 ספרי תורה שנתרמו על ידי יהודי התפוצות לעילוי נשמת 75 הרוגי מבצע צוק איתן, חיילים ואזרחים. לפני מספר חודשים, 75 ספרי התורה הובאו לרחבת הכותל, וכאן התקבלו בטקס מרשים בנוכחות נשיא המדינה מר ריבלין, שר הביטחון מר יעלון, הרמטכ"ל איזנקוט, ראשי יד לבנים, רב הכותל, הורים שכולים, תורמים ונכבדים רבים. ומכאן הספרים חולקו לאתרי הנצחה יד לבנים ברחבי הארץ. יד לבנים בנתניה בחר בבית הכנסת אוהל יצחק, לשם הוכנס ספר התורה בתהלוכה מרגשת כמנהג אבותינו מימים ימימה. שמחתני בגאל אמוני, סע ברחמת אדוני. שמחתני בגאל אמוני, סע ברחמת אדוני. שדיה מלא תעבוד ליבו, מגן וצינה יעשה בימו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי אדוני. ישמחת אני בגאל אמוני, יישא ברחמת אדוני. פני הצור נערץ בקדושה, גברי רינונים ושפכי תחנונים עבור תפילתנו לזכרם של הבנים.